ניוז חיפה קריות נט, אנחנו נמצאים פה במכללת טלטן עם ארז יששכרוב, מנהל המכללה, ואנחנו באמת רוצים לדעת, אנחנו נמצאים פה בערב חגיגי, אנחנו רואים פה הרבה דיגיטליה, הרבה שחור, הרבה גריים, הרבה ככה מחשבים, אנחנו רוצים לדעת באמת מה קורה פה, אנחנו מבינים שזה מכללה לעיצוב חזותי, אבל מפה ועד משחקים דיגיטליים, השמיים הם הגבול נראה לי. תראי, קודם כל אני מתרגש, העליתי היום פוסט בבוקר שהיריון הוא 9 חודשים ולידה. אנחנו אחרי הריון של 4 שנים בקטע של גריים, והיום הוא נולד. הוא נולד לפני בערך 17 דקות, וזה מטורף. קיבלתי עכשיו את הצילום מסך, אנחנו מקום ראשון בחנות בסטים, וההתרגשות היא ענקית. בטלטן יש לנו מספר בתי ספר, ואנחנו מחויבים לאוריינטציה תעסוקתית. אז בעצם הקמנו סטודיו. לפני כ7 שנים, שמעסיק סטודנטים מצטיינים, ולפני 4 שנים הם באו עם הרעיון של גריים, ואמרנו להם, לכו על זה. 4 שנים, 10 מיליון שקל, והתרגשות ענקית, אנחנו משנים את התעשייה בארץ. אני אומר את זה בגאווה. זה נראה ככה עם הכלב הבית. כן, יש עוד חברות ענק עם אלפי עובדים בארץ במשחקים, אבל משחק כזה עם IP, עם גרפיקה כזאת, אני חושב שהמספרים מדברו בעד עצמם. אנחנו הגענו היום ל-100,000 וישליסטים בסטים, שזה מטורף, ואנחנו נורא מתרגשים, והיום ב20:00 יש פה מסיבה ענקית, הכל תחת התו הירוק, אז במקום שיהיו 500 איש על הגג, יהיו הרבה הרבה פחות, כי יש גם קורונה שמנהלת לנו את החיים, אבל הקורונה עשתה טוב גם לעולם המשחקים, חבר'ה, פשוט תבואו ותשחקו, ואנחנו נמצאים היום במצב ש-50% מהסטודנטים שלנו בשנה א' עובדים אצלנו, איתנו. יש לנו אקסלרטור שמעסיק 25 סטודנטים יחד עם הרשות לחדשנות ו-NVIDIA ו-RO2 ו-Unity, ויש לנו את הסטודיו הזה, שחלקם פה סטודנטים, חלקם היו סטודנטים. ניק, התחיל לעבוד באיזה שנה, ניק? 3 שנים, היית באיזה שנה? הוא אחד הארטים שעשה את הארט לגריים, והוא סיים כי גריים, סיימנו את הנושא של הארט, והקמנו יחד איתו סטודיו שבונה אסטים לאנשים בכל העולם, והם קונים את זה באסט סטורס, שהחבר'ה פה עושים. וזה כיף לראות את הילדים צמחים, גדלים, מוכשרים. הילדים של ארז. הם לא רק שלי, יש עוד הרבה אנשים בתוך המערכת, אבל כן, זה נורא מרגש לראות אותם ככה מצליחים. חלקם אפילו לא מסיימים את הלימודים, כי הם נשאבים לתוך עולם העבודה, שזה מרגש נורא. בואו תספרו לי באמת איך זה ללמוד פה בטלטן. טלטן בעיקרון זה מקום שבאמת מאפשר לסטודנטים לא רק להביע את עצמם, אלא גם נותן להם את הכלים להביע את עצמם באופן שהוא ברמה שלא נמצאת לדעתי במקומות אחרים בארץ. זה יחד עם האפשרויות שנותנים לנו פה במכללה, כמו למשל סטודיו קלובר בית, נותן לנו את הכלים, את המימון ואת היכולת להפיק משחקים בסקאלה של גריים. איך שהתחיל גריים, עם הרבה מאוד ספקות וחוסר ביטחון עצמי, אני מניח. אני אישית פשוט אדם שאוהב עולמות חדשים ועיצובים מאוד מוזרים וסוריאליסטיים. כשהייתי קטן הייתי תמיד דוחף עיניים ופרצופים בכל הציורים שלי. והמשחק פשוט התחיל מזה שקשקשתי דברים כאילו בלי שום מיגיון מאחורי זה. החבר'ה בסטודיו אמרו, נראה מגניב, בואו נעשה את זה, ומשם זה התגלגל והתגלגל. יפה, טוב, אז אנחנו באמת פה נמצאים בעולם דיגיטלי, יצירתי, צבעוני, סוריאליסטי כמו שאתה אומר, ואנחנו מאחלים לכם בהצלחה מניוז חיפה קריות נט.